בוקר טוב, אנחנו מדברים בעניינים של תשובה בהשפעה של ספר של אורחות צדיקים וגם של החפץ חיים. יש איזו שאלה מעניינת שרוצים לשאול? יש נתחיל. אני שואל את האנשים שאני מסתובב איתם, תגיד לי, זה עוזר לך? אומרים כן, אבל איזה סימנים יש לך? מה, ללך בדרך התורה? ללך בדרך התורה, זה לא עניין של עוזר לך. זה עניין שזה זה האמת. זה עניין של זה. אם אתה מסתכל אחורה, מה אנחנו? אנחנו ישראלים, כמה זמן? 70 שנה. זה נהיה מין תרבות כזאת, להיות ישראלי, כשאנחנו מדברים עברית, אתה יודע, הייתי בצבא, יש לי אהבה יהודי, אתה יודע, אני יודע, נגב חומוס, לבנה, אני יהודי, אני אוהב שאני יהודי. אבל אסור לנו לשכוח שמתחת לזה, השורש של הכל, זה יהודי, זה בעם ששומר שבת. יהודי זה אדם שאוכל כשר. אבל לא כולם בישראל שומרים שבת. רגע. יהודי, תן לי רק זה שאלה אחרת, רגע. יהודי זה בן אדם שהבנות שלו הולכות בדרך שנייה. יהודי זה בעם שהבנות שלו הולכות בדרך של צניעות. יהודי זה בעם שהבנים שלו הולכים בדרך תורה, בדרך צניעות, לא מתנהגים כמו חיות, כמו הרבה... שמעת על הישראלים אחורה? תרבויות אחרות שאחרי זה. לא, אבל אי אפשר, אי אפשר ככה. ברגע שאתה שואל שאלה, צריך למלות אותה. אתה לא יכול עכשיו לבוא עכשיו לאישה, אתה רוצה להיות את ה... למשל, יחסים. אתה אומר לה משהו, עובר משהו אחר. עובר משהו אחר. אני רוצה... כן, צריך, לא נדעתי, סתם, או בעסקים. אתה בא עכשיו למישהו, אתה רוצה שנמכור לו איזה מוצר, ועכשיו אתה מדבר על המוצר, ועובר משהו, בסוף לא תמכור כלום. אתה צריך למלות מה שאתה אומר. אמרת, שואלים אותך אם זה עוזר. זה עוזר, זה מציאות שיהודי, אין לו ברירה. בלי הדרך של התורה, אם הוא מסתכל קדימה, כמו בעם הגיוני, רציונלי, מסתכל קדימה, בלי הערך של התורה, ההווי היהודי האמיתי, לא מספיק אם הייתי בצנחנים. לפעמים אנשים דתיים יש להם, אנשים לא דתיים יש להם מין כזה הרגשה, מה אנחנו אומרים, הבן שלי צנחן, הבן שלי בגולני, בסדר, הבן שלך צנחן בגולני. אחרי 3 שנים, לאן הוא נוסע? לעודו? 3 שנים. הוא הולך להיות לא, ובוא נגיד לא, כי אתה, אני... מחבא, רגע, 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 בעודו. אני יודע, רגע, תשמע. זה יכול להיות שיחה מאוד מאוד רצינית, תן לי רק שנייה למלות את זה. יכול להיות לחזק הרבה אנשים. אחד הבעיות הם, שאין פורמולה, שאנשים ישמעו יגידו, זה, אני רוצה להשתנות. זה בגלל שכל אחד ששומע איזו שיחה מסוימת, הוא אומר, טוב, זה לא apply to me. הוא דיבר עכשיו אנשים שנוסעים להודו, הבן שלי בכלל בטכניון, לומד עכשיו להיות מהנדס, הוא בכלל באוניברסיטת תל אביב, לומד להיות אסטרונאוט, או מדען, או חקלאי, או מטאפיזיקה, או לא יודע מה, או כל מיני מקצועות, כימיה. אנחנו מדברים גם אליך, וגם אליך, גם על החילוני שהבן שלו צנחן, אבל ביום שישי שהוא בא הביתה הוא בדיסקוטק, ויוצא שם בחורות, ומחליף בחורות, ופוגע בבחורות בנות 18. מדברים על זה שהבן שלו יושב אולי, ומעשן דברים שאסור לעשן בשישי בערב. ואפילו שאתה אחרי שעשתה קידוש, אנחנו מדברים על זה שהוא גר בסביון, והבן שלו בכלל, יש לו איזה אוטו יקר, והוא בכלל היה בצנחני גולני, הוא top of the line, הוא לא יצא מבחורות, אבל מה? בשבת וחגים, הוא לא יודע מה זה. גם אליך אנחנו מדברים. נראים על זה שהוא עורך דין אחד, והוא מצליח וגר באיזה קומה 27, באיזה מגדל בתל אביב, אבל הבנות שלה יש להם חבר והם לא נשואות. איך אבל אחי, אתה גבר? איך הבנות שלך נתנתם יפגעו בהם ככה? איך? אז בסוף היא תתחתן, כי זה כבר נהיה 4 שנים, אז היא התחתנה עם ההוא, כי כבר לא היה לה ברירה. או שאתה רוצה שמישהו ייקח אותה כמו מלכה, הרי אתה גבר, לא? הצלחת להגיע במגדלי האופרה שם, בדירה 27, אתה תותח, אתה עורך דין. איך אתה נותן לבת שלך? צריך להיות רגיוני לחשוב. איך הבת שלי, הנשמה הקטנה שהייתה לי בזרועות, שאשתי הניקה אותה, עכשיו היא עכשיו מסתובבת עכשיו עם איזה מישהו 6 שנים, הוא לא התחתן איתה. איך עושים לי את זה? איך יצאתי כזה פרש בשפה של הרחוב? אתה מבין? או אתה, שהבת שלך לא יצאת עם אף אחד, מצד שני, חוץ מיום כיפור, היא לא יודעת מה זה כלום, היא לא יודעת מה זה שום דבר. או אתה המסורתי, שאתה עושה קידוש ביום שישי, קיבלת נגיד מרקע ספרדי ואתה יודע מה זה קידוש, מצד שני, הילדים שלך עושים קידוש ויוצאים החוצה. הולכים עכשיו, קוראים, עושים שיעורים עכשיו, אם כותבים, אם מת. עוד פעם, שלא יחשוב מישהו שמדובר פה על אנשים שעושים סמים, שמדובר פה רק על איזה מישהו מהגזר הזה, או גזרה הזאת, או השכבה הזאת שלה, על כולם מדובר. זה לא משנה אם אתה גר במגדל האופרה, או שאתה גר בקירת 8. אם אתה עושה קידוש ביום שישי, וילדים שלך אחרי זה נוסעים באוטו, או שהם כותבים, עושים שיעורים, או רואים תוכנית טלוויזיה, הפסדת. איך אתה מעביר את המסר? יש לי חבר, חבר באמת טוב שהוא חילוני.
אני לא אוהב להגיד את הטייטל הזה, אבל פה מדובר איך מקרבים אנשים, שכל אחד ירגיש שזה יעשה לו פנטריישן ללב מכל השכבות שיש. איך אתה מסוגל, זה השיחה פה, העניין פה, איך אתה מסוגל ללכת בדרך שאתה יודע שהיא נגד הדרך, מי אתה לפני הצבא? מי אתה לפני, למה אכפת לך מישראל בכלל? למה הורים שלך באו ממרוקו, מאפריקה, או מתוניס, או מפרס, או בוא נגיד, נכניס גם עוד פעם, שאף אחד לא חושב שזה אישי, או מפולין, או מגרמניה, או מצ'כיה, או מרומניה, או מאוסטריה, מאיפה שאתה רוצה. בין אם אתה אקדמאי, או בין אם אתה משכבה נמוכה שגר בקרית שמונה, הילדים שלך לא יודעים לקרוא בכלל, זה לא משנה. מה יש לך בסוף היום? הבעל הבית של ערכים, המנהל של ערכים, אני הבנתי, לפני זה אני אגיד עוד משהו אחד שלא ישכח. כבר פעמיים כמעט יצא לי מהראש, כי זה יצר רע, כי זה עניין חשוב. לא, אני רוצה לשים את זה בהקלטה. יש לי חבר שהוא לא דתי, אבל מאוד, מאוד מאוד נעים, מאוד נחמד, מאוד טוב. לדעתי, בן אדם לחברו הוא יוצא. כנראה. לא יודע, אולי הוא לא יודע דברים, והוא עושה דברים שאסור לעשות. אף פעם לא ראיתי אותו פוגע במישהו. תמיד הוא סבלני, תמיד הוא איש חסד, בתורה מולדת אצלו. איש טוב. הוא גם קורא תהילים מדי פעם. הוא אמר לי, תשמע, דני, בכנסת זה כמו מתנס, תשמע את המהלך. וחשבתי על זה, אמרתי לו, אתה צודק. בא לי הברקה, אתה צודק, בכנסת זה כמו מתנס, כמו איזה מועדון שכבתי, באים להתפלל, אתה בא מדי פעם. למה הוא אמר את זה? אני אגיד לך למה. כי שאתה בא לעשות איזה, שבחור לא דתי, בא לעשות איזה הזכרה לאמא שלו, לסבתא שלו, מה הוא רואה? אשר, שבדרך כלל עשו את זה, ואז מדברים, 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 והוא חושב שזה התורה. הוא רואה את האנשים, את הבעל הביתים שהם מתפללים והולכים מהר הביתה, כל האנשים כי הוא לא נכנס עכשיו לאיזה כולל שלומדים בו, והוא לא ראה את הוא בא פעם אחת ואתה אומר, זה מועדון, מתנס. הוא לא ראה את אלה שבאים לומדים מ9 עד 11 בלילה, ושמוסרים נפש, ושאיך הם חנכים את הילדים, ואת הבנות שלהם שיהיו צנועות, ואת הבנים שלא יפגעו בבנות שלך. כי אם אני הייתי עכשיו, רם צנחן וגם אתה צנחן, והבת שלך הייתה מתאהבת בבן שלי, איך היית מעריך אם הייתי אומר לבן שלי, אל תשכיב אותה. אתה רוצה אותה, תתחתן איתה. היית נשק לי את הרגליים, איזה גבר אני. כי אתה יודע שהבת שלך הייתה אהבה מישהו, היא גמורה, ואין לך כוח להגיד לה מבחינה תרבותית, אל תהיה איתו. למה? כי אתה חילוני. מה תגיד לה? צריכה לשמור על הקדושה שלך? אין קדושה. הקדושה זה לשמור את עצמו, מישהו צנחן הוא בקדושה, ואני מסכים. למה הוא מוכן להקריב את עצמו למדינה? יש הרבה כבוד. אבל אין את העניין הזה שקדושת הגוף לאו דווקא קדושת הגוף, אני בת של הקדוש ברוך הוא. אז אם אני עכשיו שומר על הבנים שלא יפגיעו בבנות שלך, זה לא ערך טוב. עוד משפט. למה החבר הזה אמר מתנס? הוא אמר מתנס בגלל שבשבילו זה המועדון הזה. אמרתי לו, תקשיב אחי, אמרתי לו ככה. זה מתנס, כן. בכנסת זה מתנס. אני אגיד לך את ההבדל. אתה בן אדם טוב, אתה יכול לעטוף to package, לעטוף את הערכים שלך לילדים לדור אחד, עד שתחיה עד 122. מקסימום יראו, וגם זה יולד קצת קדימה. אבל מה זה יחזיק? זה יחזיק את החולניות שהדור מביא? זה יחזיק את ההתמכרות לכל מיני דברים, כולל טלפון חכם, סמארטפון, שכולם כבר אין להם יחסים? זה יחזיק את אחוזי הגירושים שעולים ועולים ועולים? זה יחזיר את החולניות של הדור שלא יודעים... אם אתה בקושי, אתה שומר לחם בפסח, או בקושי אתה עושה, נגיד אתה כן שומר, בקושי אתה עושה, עוד פעם אנחנו רוצים פה שכולם ירגישו פה גילטי. שהם לא הולכים בדרך התורה. זה הרעיון, לקרב אנשים לתורה, שזאת האמת. אם אתה מרגיש טוב עם זה שאתה עושה קידוש יום שישי, ואחרי זה הילדים שלך רצים לדיסקוטק, ואם לא דיסקוטק, אז הם הולכים להיפגש עם חברים נוסעים באוטו. קל זה איך שאתה רוצה. אל תשב עכשיו ותגיד, הילדים שלי נקיים, הם טובים. לא. מי שלא הולך בדרך התורה, הוא לא בסדר. כי התורה היא באה לעשות לך בעיניים יותר טוב. היא באה לעשות לך בעל ערכים מעבר לשלוש שנים שנתת לצנחנים. או שאתה... איך... הם לא אכפת להם. רק עוד משפט אחד. אז מה שאמרתי לו, אתה צודק אחי. העניין הוא שהמתנס שלי הוא מקביל לערכים של הבית שלי. והמתנס שלך הוא לא מקביל לערכים. אתה לא יכול, הרחוב לא מתאים. הבית שלך אולי הוא, אתה מרביל לדרכים, הרחוב שונה מהבית שלך. תשלחת לאוניברסיטה עם גויים, הם תשתנו. תשלח איזה מישהי מישראל ללמוד 4 שנים רפואה בצ'כיה, היא תשתנה, אולי תתאב במישהו בסמינר. ורוב הסיכויים שכן, זה קורה להרבה. היא הלכה ללמוד ברומניה רפואה כי זה זול, היא הייתה עמדה מצטיינת. תקרא לה איך שאתה רוצה, אתה רוצה אותה אשכנזיה,
קח אותה שם. אתה רוצה אותה תימניה? אנחנו פה מדברים מעל גזענות, מעל עדות, מעל כלום. אין שום מוטיבציה, רק עניין של הערכים של התורה. אתה לא חינכת אותה זה, כי אתה גר בקומה 27, אתה יבוא בקומה 27 באיזה מידה בתל אביב, או איזה מצליחן באיזה וילה, או שאדם בינוני, נדבר גם על הבינוני, שהוא רגיל והוא גלה הבית לא דתי, והוא לא חינך את הבת שלו שצניעות ודברים כאלה, היא מגיל 12 הולכת לים. או נגיד היא לא הולכת לים, או היא הייתה בכנרת, או היא לא זה, אז היא לא בצניעות. או היא לא הייתה הולכת לים, כי אתה גר במקום רחוק מהים, אז היא הייתה שומעת מוזיקה בשבת. אף פעם לא, עניין, לא היה פה עניין כזה. ואם היית נוסע איתה לטיול, עם המשפחה לטיול באירופה, הייתם אוכלים מסעדה לא כשרה. הייתם אוכלים פיצה באיזה מקום. גם היית סומר כשר, זה לא היה עכשיו משהו בחירוף נפש לשמור עליו. זה כזה by the way כזה. כי לא יכול להיות שאם התורה היא ערך עליון, אז תהיה מעם מסורתי דתי. תהיה מעם דתי. אז אני אומר, ובדרך יכולה בצ'כיה או ברומניה, בסמינר של החמש שנים להיות רופאה, אולי 11 שנה, יותר זול או וואלה, ויותר קל להתקרב שם, יכולה במקרה גם להתאהב שם באיזה צ'כי או ברומני. אבל הוא גוי, אבל... בקלות. כן, בדיוק. אבל אז מה אם הוא גוי? לא נורא. הוא בחור טוב. הוא גם בלונדיני. יש לו גם עיניים כחולות. הוא רומני נעלה. סתם אני אומר את זה, זה לא בפול על קטע של צבע, זה יכול להיות גם במקום אחר. זה לא משנה. אבל, ואז אתה אומר, אוי, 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 מה עשיתי? אז אמא שלך באה, סבתא, שהיא לא דאגה, שאתה תדע בדרך, אתה אומרת לה, איך הוא יצא עם גויה? מה אתה אומר לסבתא? סבתא שלך יכולה רק לקרוא. מה, הוא לא בן אדם? כן, לא, כן, נכון, נכון. הגויים, נכון. מה שאתה אומר, יכולים לבוא, הבת שלך תבוא להגיד לך, מה, הוא לא בן אדם? הוא בן אדם, נכון שהוא בן אדם. אבל הוא בן אדם שהולך נגד, לא עם הערכים שלנו, של התורה. אין לו. נכון, נכון. אז העניין הוא שאם אתה רוצה להיות ציוני אמיתי, אם אתה רוצה להיות צנחן אמיתי, גולני אמיתי, אתה צד בשביל מה אתה נלחם. אתה נלחם בשביל הבנות הצדקניות בבית. אתה נלחם בשביל הבנים הצדקניות. וגם לא, גם אלה שלא, כמובן. הרוב אתה אומר לא דתיים, אין בעיה. כל יהודי הוא יהודי באשר הוא. אבל אתה לא הולך עכשיו להראות שאתה גבר שלוש שנים וזהו, וכל הכבוד שאתה משחז בשלום, שאתה מסכן את עצמך. אין פה בכלל דיבור שמגיע לך, כל הכבוד צריך להוריד לך את הכובע, שאתה נלחם בשביל לשמור על כולם. אין פה דיבור הזה, צריך כבוד וצריך יראת שמיים לאנשים כאלה שהם מסתכנים בנפשם בשביל לשמור על המדינה. אבל שלוש שנים נגמר, מה אתה עושה אחרי זה? הולך לעשות סיבוב באירופה וללמוד רפואה בגרמניה, על הדרך אתה מביא זה גרמניה הביתה, ואם לא, אתה לומד בטכניון, מה אני אחרי זה? או בתל אביב, דיברנו על כל הרבדים. ואו שאתה גר במקום שהוא קצת יותר עני חברתי, אז מה? אם אין לך תורה, מה יש לך? אם אין לך ערכים בבית, מה יש לך? כן, אבל מי שלא יודע... אין להם את זה, לא... בשפה שם לא מדברים, לא מבינים. בסדר, לא, בשביל זה אנחנו מתאמצים. למה כל כך הרבה רבנים עושים קירוב? חלק לא אוהבים את הסטייל שלהם, חלק לא אוהבים את הסטייל שלהם, כי אנשים לא מבינים שהרב לא מדבר על להתקיף משהו. קשה מאוד, תשמע, שאתה עובד עכשיו על רפואה, ואתה עכשיו עושה עכשיו במפעל להנדסת תרופה, אתה מנסה להתקיף עכשיו וירוס מסוים. קשה לך מאוד להתקיף את כל הווירוסים, אתה צריך כמה שנים להתקיף כל וירוס. אני לא משווה חס ושלום, חס ושלום, אתה רק כמה צריך להיזהר, צריך להיות חכם, כי אם לא, אתה יתפסו על זה ולא ישמעו יותר. לא משווה חס ושלום חוסר תורה לווירוס. אני רק מתכוון, אם אתה רוצה לרפות משהו, אתה רוצה קרוב מישהו למסורת, לצניעות, ליופי, להווי, הרי שיא הציונים שלא דתיים, שאוהבים את ישראל והבנים שלהם בלוחמה, הם אוהבים את המדינה כמוך. כמוך הכוונה כמו מישהו שהוא דתי וחרדי מדורות וחי במאה שערים נגיד. הם אולי חושבים שיותר, אבל הם יודעים שגם אתה אוהב את המדינה. הם יודעים שיש לך אומץ, הם יודעים שהחרדים יש להם אומץ ולא פוחד מכלום. אבל תבין, השיא, השורש הזה של אהבת ישראל אצלך, הוא בא מזה שאתה יהודי. אבל מה זה יהודי? איך אתה מבטיח את הדור הבא שיהיה להם את אותו, מה קורה אם יהיה בארץ פתאום לא נעים? 20 שנה לא נעים, יהיה פתאום מאוד חם בארץ, פתאום מאוד 15 מעלות יותר חם, יהיה פתאום מצב שיש השתלטות, שיש סכנה. האם אתה חושב שאנשים יישארו בארץ בחירוף נפש בגלל שזו המדינה של היהודים? הדברים האלה צריכים לענות עליהם. בשביל מה סבא וסבתא וזה עברו את השואה וסבלו? בשביל שנגיע למדינה, מישהו צריך להתייחס. עכשיו, העניין הוא שקשה מאוד אם אתה רוצה לעשות איזה קירוף כללי, ואתה לא בא למישהו שנגיד משכבה כזאת, משכבה כזאת, משכבה כזאת, משכבה כזאת, אז הרבה אנשים יכולים להיפגע על הדרך, אבל העניין הוא שצריכים להבין שזה קולקטיבי. באים פה להגיד לאנשים, חביבי, אתה יהודי, מה קורה עם קידוש? מה קורה עם שבת? מה קורה עם צניעות? איך אתה נותן לבנות שלך, בת שלך לצאת עם מישהו שלוש שנים בלי שהתחתנה? מה, אתה נורמלי? סבתא שלך גם בגרמניה או ברומניה או במדינות אחרות גם הייתה מתהפכת בקבר הזה.
הבת שלי, הנכדה שלי הקטנה הזאת, יצא איתה מישהו עכשיו בשביל הכיף. לא נדבר על זה שאם אתה הולך, השם מרחם לדיסקוטקים. אני יודע שלא כל העם כזה, אבל חלק נכבד, בתל אביב, במקומות בארץ, יש לך ימי שישי מפוצץ דיסקוטקים. מי נותן להם ללכת? למה? אני מבטיח לך שמי אלה יש גם כאלה שגרים בדירה 27 ודירה 13 ובית פרטי פה ובית פרטי שם וגם במקומות פחות עשירים, זה לא משנה. למה? לא כואב לך שהבת שלך הולכת למקום ש... למה? איפה היופי? איפה הקדושה של התורה? מה אין בזה יופי? מה? צריך להתאפס על הקטע לא עובדים, לא עובדים, למה להתאפס על היופי של התורה, כן? אם לא חינכת אותה בכיוון הזה, אני בארץ פעם לא הלכתי לבית כנסת. פעם היחידה שהייתי בבית כנסת, זה בבר מצווה שלי. והמורה שלימדתי... בן כמה אתה שתהיה בריא? 77. 77, אתה אומר, היית רק... באמת צעירותך, לפני שחזרת, שאתה חוזר בתשובה, היית רק פעם בחיים בבר מצווה, בכנסת, אוקיי? המורה שלימדתי... עד 120, בלי נראה. המורה שלימד אותי לבר מצווה, הבר מצווה היה בשבת. בבית כנסת, הוא בעל אופנוע. אמרתי לבן שלי יום אחד, בוא בוא תבוא איתי לבית כנסת. מה פתאום אתה אומר לי בית כנסת? אף פעם לא אמרת לי, כן, לא, אני אף פעם לא הלכתי לבית כנסת בארץ, ובאתי לפה ללמוד, וחייתי את החיים פה, בדיוק כמו בארץ. באיזה גיל באת? 20 וכמה. אז אתה הרבה שנים פה, אוקיי. כן. 40-50 שנה. אז... בארצות הברית. אני כבר נשוי 55 שנה. בלי עין הרע. אמרתי... בעד 20. יצאתי עם אשתי, יצאנו 3 שנים. אמא שלי, שאבא שלה הוא רב גדול, חבר בית משפט הגבוה לצדק. בדין. הוא היה בא לנו בית, אף פעם לא אמר לי שום דבר. כלום. ו... היא אמרה לי, תשמע, או שתתחתן עם בחורה, או שתיתן לה ללכת. אתה לא יכול לסחוב אותה ככה. האמא אמרה לך. האמא. אז בסוף התחתנו. היה כבר 50 וכמה שנים נשואים. אז... אשתי מלמדת בבית ספר יהודי. פה. כן. כן. אבל היא לא... היא לא כזאת שומרת מצוות. והילדים שלי לא לימדתי אותם אף פעם, אז אני מרגיש שחררתי את הרכבת. אז אנחנו... מהבן שלי שפגשת אותו, הוא עבד בגוגל והם שלחו אותו לווייט האוס לעזור להם שם. הוא פגש שם בחורה, היא לא יהודיה, היא בחורה מאוד מוכשרת. כתבה ספר והספר הוא בסלר, אבל היא לא יהודיה. אמרתי לו, תשמע, הילדים שלך לא יהיו יהודים. טוב, it doesn't mean anything to him. אז אני תקוע, אני אומר, מה אני יכול לעשות? יש לי חבר שאחד הבנים שלו פגש בעבודה בחורה פיליפינית. ובסוף הוא התחתן איתה. אז החבר שלי אמר לו, אוקיי, אל תבוא אליי הביתה. אני לא רוצה אותך יותר. והחבר שלי, אשתו נפטרה. אז האישה של... עליה השלום. אה? עליה השלום. כן. Mm-hmm. אז הבן שלו שהתחתן עם בחורה זרה, היא בעל הבית, היא עזרה לו וטיפלה בו קצת.
הם מאוד caring people. האישה של הבן. כן. כן. ברור, אנשים עם כל האומות יש אנשים טובים. אז אז החבר שלי שינה את האטיטיוד שלו לגבי הבן. אם אתה לא מגדיל את הילדים שלך מההתחלה, אז אל תצפה רק כך שהם יהיו יהודים שומרי מסורת וכן הלאה. לא, מה שמפחיד זה שאתה אומר, ההתחתנות עם הגויים, שאדם, ההורה כזה חווה דבר כמו שאתה חווית, זה כאילו הסתירה בפרצוף, תראה איזה רונג, תראה איזה טועה היית. לפני זה אתה לא מרגיש את זה. כי הכל זה כל זורם כזה. כן. זה כאילו הסימפטון הסופי, כמו אדם יש לו בקטריה, הוא רואה אותה על האור. הוא אומר לו, אפילו יש לך דלקת פנימית. זה... תגיד לי, מה ההצעה שלך, הרי אתה ממש דוגמה מאוד מיוחדת, תדע לך גם שאני אומר את זה בשיא הרצינות, שאתה, לפני 1,000 שנה, היית אדם מאוד מאוד חזק. כי בדור של היום, הנשמה שלך, אנחנו יהודים מאמינים בגלגול נשמות, נשמה היא לא רק חיה 70 שנה, כל היהדות מתבססת על זה, שיש נשמה שהיא חוזרת בגוף. אתה היית נשמה מאוד גבוהה, כי אין ספק, בזרם שאתה חי בו, לדבר ככה ולהיות אדם שומר מצוות, זה כוח האדיר, זה כמו סלמון ששוחה נגד הזרם. למה השם נתן כזה דג? איך זה יכול להיות? דג שוחה נגד הזרם בלייק, בנחל, בערוצים. להראות לך, יש לך כוח ללמוד ממנו ללכת נגד הזרם שלך 100%. אני רוצה לשאול אותך שאלה אבל קטנה. ולא נגיד שמות שזה נוכל להפיץ את ההקלטה, זה בסדר, כן? שאנשים יתחזקו מזה. נו. כן, יש הסכמה. בסדר. בסדר. אני אומר, יש לך איזה עצה מה להגיד לאנשים צעירים, שאם אתה היית חוזר עכשיו לגיל 20, שלא הולכים בדרך התורה, שחיים חיים מכל השכבות, לא משנה העדה, ולא משווה המצב הכלכלי, לא משנה כלום. אני קלוט עם מי. כן, נכון, יפה, אתה איש אמת. קודם כל, אדם מדבר אל עצמו קודם כל. מה אתה היית אומר לאנשים צעירים ששומעים את זה? או שאלות כל כך צעירים שישמעו כזה, מה אבא שחווה כזה דבר, מה אתה אומר? מה ההצעה שאתה יכול להגיד להם? תתחילו מההתחלה. עידות מונמיסית. מה אני יכול להגיד להם? כוונה שיתחילו להניח תפילים לאט לאט, כן. יתחילו לאכול כשר לאט לאט, יתחילו לא לעבוד בחגים לאט לאט, לאט לאט כאילו לתפוס מקום קהילה שמסתדרת להם ולהבין מה זה יהדות. כמו אותו אדם שמתגאה שהבן שלו הולך לדובדבן או לתנחנים או לכל פעילות רצינית שהוא תורם למדינה, אדם שהוא מסורתי, או הכוונה דתי, יש רבנים שצוחקים, מה זה מסורתי? זה כמו מסורתי. הכוונה, הוא חותך מה שבא לו, הוא עושה קידוש והוא נוסע, אבל אין פה עניין להעליב. אם אתה מתחיל לקבל את הנשמה היהודית, אתה תהיה כל הזמן צנחן. עוד פעם, אנחנו לא מדברים פה על פוליטיקה, אנחנו אנשים עובדים שחיים בחול, לא מדובר פה על פוליטיקה, לא כלום. אף אחד לא מממן את השיחה הזאת, ואף אחד לא מממן אותנו. מדובר פה על עניין של תלך על האמת, בלי שום, אם יש מישהו לא הולך על האמת, אל תסתכל על האמת בראשו שקר. האמת זה אין אמת. אתה אומר, להתקרב לתורה בצורה אמיתית, ג'נואין, להבין שהבנות צריכות להיות צנועות, צריך לאכול כשר, צריך לשמור חגים, צריך להבין את המסורת היהודית, כי זה להיות צנחן כל החיים. כן, זה לא רק 3 שנים. בעצמך, לעשות את הדברים האלה, אם אתה רוצה ללמד אותם למישהו אחר. לתת דוגמה. כן. You teach by example, אתה מחנך לפי דוגמה. Yeah. נכון, בגלל זה אמרנו שאדם, למשל מבוגר, שהתחיל לחזור בתשובה, תבוא עם כיפה הביתה, שהילדים יראו שאתה נותן, שיהיה להם בראש, שאבא שלי אדם שהוא אבא שתגיע, עקבי. אבא שתגיע, נפל על הראש, מה השטויות האלה? לא, כן, נכון, יכולים לחשוב ככה, אבל עדיין להיות עקבי, כי זה מה שמוביל את המשפחה שיזכרו מה עשית. זה דבר שנחרד בלב. יש עוד עניין אחד שרציתי לחזק אותך גם, שאנשים ישמעו אולי שהם קצת מבוגרים. הקדוש ברוך הוא העיר אותך בתשובה. דיברנו אז הרבה פעמים רק בשביל להכניס את זה להקלטה. הקדוש ברוך הוא העיר אותך בתשובה בגיל 70 נגיד, אני לא יודע כמה שנים, משהו כזה. זה דבר מאוד מיוחד. זה לא קורה להרבה אנשים. אדם כמוך עובד, איש עסקים, שהוא מחובר עם הרבה אנשים, מכיר הרבה אנשים, פתאום בא לו התעוררות. השתגע. לא,
כן, אבל, כן, אולי חלק חושבים ככה, אבל אנשים שומעים שאתה אדם לעניין. אז אני אומר, אתה הולך נגד הזרם. אז אתה צריך להבין שהקדוש ברוך הוא יחליט, השם, האלוהים, איך אומרים הלא דתיים? אלוהים. סיבה שלא אומרים אלוהים, כי אלוהים זה שם קדוש, אומרים אלוקים. השם, הכי טוב להגיד השם, כי השם מדובר על השם הגדול, שכתוב, דע לפני מי אתה עומד, לפני מלכי המלכים, זה י' ק' ו' ק', אז אומרים השם, כי זה השם מידת הרחמים. מעניין שכל האנשים לא דתיים אומרים אלוהים, אבל אלוהים זה השם של השם שהוא מידת הטבע ומידת הדין. תמיד אומרים כאילו, זה השם יש לו הרבה שמות, כל שם יש לו כוח אחר. השם שאומרים השם זה י' ק' ו' ק', זה השם הגדול, זה שם של מידת הרחמים. אז השם השלם, השם של הקדוש ברוך הוא, או אלוקים, הוא העיר אותך בתשובה בגיל 70. והוא ידע שהילדים שלך יהיו ככה, ויש לו חשבונות של כמה דורות, וכמה גלגולים, וכמה אנשים. אתה צריך להבין, להוריד את האחריות, אתה צריך להבין. אני צריך הכל, לא עליך המלאכה לגמור. אני עכשיו משתדל, כמו שאמרת, הצל. אני משתדל, התחלתי מההתחלה. לא צריך עכשיו למות מרגשי אשמה. הקדוש ברוך הוא יניק את העולם לפני שאתה התעוררת. והוא ידע מה שקורה עם הילדים שלך ומה יקרה איתם. אתה תעשה את החשבון שלך ותנסה, הרי תראה, אין לך ילדים אחרים קטנים לקלקל. אז לא כדאי לעניות דעתי לאבד קשר עם הילדים, כי אין לך משהו אחר להפסיד. אתה הקשר הכי טוב שלהם, כל עוד שתהיה איתם חבר, יש לך קשר מספיק שהם יראו אותך, בלי להגיד שום דבר, בלי להעביר ביקורת, שאתה שומר מצוות, שאתה מניח תפילים. אפילו לפעמים אתה יכול להניח תפילים, להגיד להם, אוי, לא הספקתי להניח תפילים, אני אכפת לך שאני שנייה, כי אני אניח תפילים אצלהם בשולחן, רק שיראו. או יראו שאתה דואג לכל כשר, איפה החלב, תסתכל על הכשרות, דברים קטנים. תלך עם כיפה, זה מאוד חשוב. קודם כל, ללכת עם כיפה, בסביבה לא דתית, יש בזה קצת בושה. בושה לא מהחז ושם בזה. הבושה היא שמה, מה קרה לי? כמו שאתה אומר, השתגעתי? זה מה שהאווירה באוויר. אבל יש בזה כפרת עוונות, כי הבושה היא כפרה. הבושה זה הדבר הכי כואב. אנשים יעשו הרבה דברים של לוותר על בושה. יש אנשים שיתנו כסף לוותר על בושה. למשל, תראה למישהו נשוי תמונה שהוא התחיל עם המזכירה שלו, כן, דוגמה, ותגיד לו, תיתן לי $1,000, ואני לא אשלח את זה אשתך. אתה לא מהם עליו, הוא ייתן לך $1,000. תגיד, אתה רק אומר, או שתמנע, תשמע, משה, הולכים לפרסם עכשיו איזו תמונה שלך במקרה באיזה פארק, אני פשוט חבר של האדיטור, וראו אותך שם עם מישהי. זאת לא משפחה, אני לא מכיר אותה. הוא אומר, וואו, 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 הייתי שם באיזה פגישה עם אשתי, תיכעס עליי, לא יודע, אולי סתם קשר עבודה. אז הוא ייתן, הוא מוכן לתת 500 שקל שלא ישימו את התמונה הזאת בעיתון. למה? כי זה בושה. עזוב שזה גם מסוכן בשבילו, אבל יש אנשים משעים הכל בשביל לוותר על בושה. אז אומר, שיש לך בושה, כמו אתה הולך עם כיפה, זה כפרת עוונות. זה מחפר על דברים שעשית בעבר. בושה היא כפרת עוונות מאוד גדולה. כמו שאדם שם צדקה, כמו שאדם עובר ביזיון. בושה זה כמו ביזיון. אז אם אתה הולך עם כיפה ואפילו שיעירו, אל תגיד כלום, גם לא לאשתך. תלך עקבי עם הדרך שאתה בחרת, וזה, בזכות זה, השם יעורר, אולי לא את הדור הזה, אולי את הדור הבא. לא חשבון שלך. אתה לא יכול להגיד לשם, למה עשית לי את זה? בהתחלה שבאנו לשיחה, שאלת אותי, זה עושה לך טוב? זה עושה גם לך טוב. קודם כל זה עושה לך טוב, כי אתה יודע שבדעת השם, אנחנו לא חיים עד גיל 120. אתה יודע שיהיה לך פגישה עם הקדוש ברוך הוא, אתה אומר, תשמע, השם, אני השתדלתי, יש לך טורניה, יש לך כס רציני, השם, אני השתדלתי. ירדת אותי בגיל 70, התחלתי. לאט לאט עשיתי תפילים, עשיתי זה, התחלתי שבת, אני בא לי שיעורי תורה, השתדלתי. הוא לא יבוא לך ותענה, למה גידלת הילדים בפאבליק סקול, למה גידלת הילדים בית ספר לא דתי, למה שלחת את הבנות, למה נתת לבת הראשונה, נגיד, דוגמה, לצאת עם מישהו לא יהודי, למה הבן שלך בכלל הגיע מצב שהוא היה צריך לבחור להתאהב במישהי. הוא לא, כי אתה היית מה שנקרא יושן אז. אתה היית, העיניים שלך היו סגורות. הקדוש ברוך הוא החליט לעורר אותך בגיל שלך, זה חשבון שלו, למה? הוא רוצה שאתה תעלה למעלה, שיהיה לך טיקי טוב, הוא יגיד לך, תשמע, הוא יראה לך למה. תשמע, יש פה עניין שהסבא עשה ככה וככה, או לפני סקה וככה, הם שילמו על הפירות שלהם, אתה עשה הכל קורבן. וגם הסבא שלך, אתה אומר, האבא של אמא שלך, שהיה רב ראשי, הוא גם קורבן, אני אמרתי לך את זה פעם. הוא קורבן כי אם הוא היה נולד לפני זה, והיום למי אותו צריך להעיר, הוא היה מהיר. או שהוא, השיטה שהוא חשב שלא צריך להעיר, חוד שלא צריך להעיר. אבל סביר להניח שאחד העניינים שלא מהירים לאף אחד כלום, יכול להיות שאם אתה היית קרוב אליו, הוא היה מהיר, יכול להיות שזה כן היה עושה הבדל, אני לא יודע מי אני שאני אשפוט. הוא אדם... לא דיבר איתי בכלל. הוא דיבר איתי, אבל הוא לא אמר לי, תשמע, אתה סככה, לא. יכול להיות שהוא פחד להפסיד אותך. יכול להיות שהוא פחד שאם הוא היה מהיר לך משהו, הייתי מזמינים אותו אליו. יכול להיות שהוא חשב שיש לו יותר זמן. לפעמים אנשים חושבים, יש לנו עוד כמה חודשים נעשה את ההבדל. בסוף לא, ברח לו מהראש, לא יודע מה קרה. צריך להקות בפטיש שהוא חם. אם אני קרוב אליך,
ואתה חשוב לי כמו הבן שלי, כמו חבר, כמו יהודי שאני אחראי אליך, אני צריך לחזק אותך. כמו שמאשר שאני חבר על כוס קפה, ואני מורעל, לא דתי, אלא עוד דתי, לא משנה, על הצבא, כן? כי אני מאוד ציוני, ואני מאוד מכבד את האנשים שאוהבים את ישראל. לא משנה אם יש להם כיפה או אין להם כיפה. ואתה עכשיו אומר לי, הבן שלי הולך להיות עכשיו, הוא הולך עכשיו להבריז, אולי הוא יהיה טבח, יש לו כושר, הוא חיה רעה, יכול להיות עכשיו לוחם, הולך להיות טבח, אני לא מפריע לי. ואני אגיד לך, למה אבל אחי? למה? למה הבן שלי יכול להיות בקרבי והבן שלך לא? תלחם, תשפיע עליו. תגיד לו, לא נורא חמוד, 3 שנים תיתן קצת הנשמה, הרי בכל מקום זה מסוכן. גם טבח מסוכן, אם הקדוש ברוך הוא מחליט, והכל זה מלמעלה, נגיד, אתה לא יודע, לא תשתמש בו מילה קדוש ברוך הוא, הכל זה מלמעלה. למה לא תתרום לצבא? יפריע לי בתור אבא של לוחם קרבי, שאתה מדבר על הבן שלך שיהיה לך טבח, והוא מסוגל להיות לוחם קרבי. אותו דבר, ככה אדם דתי מפריע לו שיהודי אחר אין לו את היופי הזה. אפילו אם הוא חושב שהוא נחמד כי הוא אקדמאי, יש הרבה בתים שהם מאוד יפים. אני רוצה להביא נקודה, שאלה שהאקדמאים לא יחשבו שזה לא מגיע אליהם השיחה הזאת. הוא אקדמאי, הוא מתורבת, אני לא אומר את זה בציניות דרך אגב, הוא נחמד, אשתו נחמדה ולא מנבל את הפה, הוא נחמד ולא מנבל את הפה, אבל מה? הם לא שומרים טהרת המשפחה, שזה א' ב' ביהדות. א' ב' ביהדות זה שאישה, כמו שכל יהודי שהוא לא דתי, שהוא הלך לקבוע אם הוא יתחתן כמו שצריך, ורוב האנשים כן, הלך לרב שיחתן אותו, הרב אמר לו, הרבנית שאלה איתה אישה, כי לא נומש הרב, היא שאל, מה התאריך שהיא מקבלת? מחזור, מחילה מכבודכם? קבעו לה אחרי, אמרו לה אחרי 7, אם תבואי אני אדבול אותך, קבעו תאריך בזה. הם היו צריכים כל חודש לדבול במקווה. וכל הילדים היו צריכים לבוא מבית שילדים תבואו, מטהרת המשפחה זה א' ב' ביהדות. אז גם אם אתה נחמד ואתה אקדמאי ואשתך נחמדה, אבל איך היא לא תעובד במקווה אח שלי? איך? הרי זה שאתה בארץ, וזה שאתה לוחם בקרבי, וזה שאתה אקדמאי, זה הכל סקנדרי למהות היהודית שלך. לא נדבר פה עכשיו, אבל עכשיו תלך להיות עכשיו רב ראשי. איך אמרת, תתחיל מההתחלה? קודם כל, אשתי, אני מבקש, בוא נתחיל לשמור טהרת המשפחה. למה? זה חשוב לי, אני רוצה לעשות שינוי. אני רוצה שיהיה לנו התחדשות ביחסים. מה זאת אומרת מתי שבא לנו? מה ההבדל בינינו ללא יהודים? אני רוצה שתדבלי במקווה שיש לך מחזור. אני רוצה שתדבלי במקווה כמו שצריך, ונעשה טהרת המשפחה. אני רוצה שנתחיל בבית לא לקרוס, לא לצוק. איך אמרת? בוא נפסיק להביא עכשיו פיצה עם בשר, בוא נפסיק להביא סיני שיש בו דברים לא כשרים, בוא נספיק להביא דברים ממקומות, תזמיני פיצה מקום כשר, בארץ כל פינה כשרה. נגיד מדובר על אנשים שהם חיים בארץ, או פה, או בוא נה, התעוררתי בתשובה, בוא נה, ילדים שלומדים בפאבליק סקול. ההורים שלי באו מאירופה, מאתיופיה, מגרמניה, ממרוקו. אני באתי לאמריקה לעשות קצת כסף, וזה עכשיו, בשביל הכסף, מחנכים את הילדים שלי, אנשים שהם לא יהודים, גויים. לא שיש לי בעיה עם גויים, אלא ברפרנס אלינו. מחנכים אותם אנשים שהם מתפללים ביום ראשון בכנסייה שלהם, אלו משפיעים על הילדים שלי. איך זה יכול להיות דבר כזה? או שאני חי בארץ, אני זוכר שאני בעצמי חוזר בתשובה. אני זוכר שאני הייתי ילד, בן כמה היית? שהייתי ילד, אני זוכר שגדלתי, הייתי צעיר, ב-20. אני זוכר שהייתי ילד, התנ"ך היה כמו, לא התייחסנו לתנ"ך ברצינות. עשינו צחוק בכיתה. ישעיה הנביא, פסוקים, זה למדנו קצת, אבל לא התייחסנו לזה הרבה. לא היה קדושה לזה. סליחה, שום קדושה. מישהו ידע מה זה, מה? לא ידענו כלום, לא ידעתי כלום. כמו שאתה אומר, בבר מצווה, התפילים היו בה, הלכתי לבית כנסת, ואני זוכר שהרבי, אם אתה זוכר, הוא מעורר אותך לתשובה, אתה זוכר? הרי הרבי אכפת לו, אפילו אם הוא בא עם אופנוע, אבל הוא מלמד, במקרה שלי היה לי רבי ממש צדיק, הרב שלי היה רב צבאי, האדם ירא שמיים בצורה בלתי רגילה, עד היום יש לי את התכנים שהוא נתן לי, באמת, הוא לימד אותי לזמר, לפעמים בא לי המזמורים, לימד לי דברים יפים, עד היום זה בא לי התכנים האלה. ואחרי הבר מצווה נגמר, לא הולכים יותר לבית כנסת, נגמר. אז הכל נכבה. וברוך השם, השם עורר אותנו גם. יהי רצון, כי יש פה, מתחיל פה שיעור נשים, שהשם יחזק אותנו בתשובה, ויכניס לנו ערכים יהודים, ושנהיה צנחנים forever, לא רק 3 שנים. ולא משנה מאיזה שכבה אנחנו באים בחברה, שנדע שבלי ערכים של תורה, צניעות, כשרות, שבת, תפילים, טהרת המשפחה, אנחנו הפסדנו את הקרב, כי זה המהות שלנו בתור יהודים. המלחמה על ארץ ישראל זה בגלל שאנחנו אנשים שהם יהודים. יהודי במקור שלו, לא מספיק שהוא יראה את האדם הדתי, יגיד, אני יכול תמיד להסתכל איך הוא עושה את זה. גם אני צריך לעשות את זה.
גם אני רוצה שהבן שלו יפגע בבחורה מבית, בחורה לא נשואה שיפגע, ואימא שלה תפקה, איך הילדה שלה עכשיו, הוא נמאס לו מן אחרי שנתיים, עזב אותה, עכשיו היא בוכה כמו סחבה, חודשיים, משבורה, כל החיים משבורה. דרך אגב, שמעתי הרצאה נפלאה של הרב זמיר כהן, שהוא אומר, אהבה זה כמו דבק. אם תיקח דבק פלסטיק, דבק טייפ, תשים אותו על השולחן 60 פעם, שצריך להדביק אותו, באמת הדבק לא יהיה חזק, כי החלשת אותו. אם אתה עכשיו, את עכשיו בחורה בת 19 או בחור בן 20, התאהבת במישהו, והיית איתו אינטימי והוא עזב אותך, את שבורה פוראבר. גם שתהיה מישהו אחר, ונגיד עם 2-3, וההחלשה של הדבק, right now, זה נחלש. יהי רצון שנתחזק בתשובה שלמה, שמחזיר אותנו בתשובה, באהבת השם, ונתחזק במהות יהודית. כל טוב, תודה.